אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן יארין, והיום, מלבד העובדה שהערוץ הקודם נמחק ויוטיוב סגרו אותו, לא אני, החלטתי להתחיל פה בערוץ הזה סדרה חדשה, אנבוקסינג עם יארין. כן, זה בעצם המשך לסדרה הישנה. טוב, והפעם שלי כאן אמיבו סוניק ודונקי קונג, אלה לא הראשונים, כי אלה האמיבואים שעשיתי להם אנבוקסינג בשנים האחרונות. זה האמיבו הראשון שאי פעם היה לי. אני פשוט צבעתי אותו. ניסיתי להפוך אותו למריו האש כי... כן, אבל ניסיתי להחזיר אותו לצבעים המקוריים. אבל סבבה, סך הכל. וכאן יש לנו את טוד, זה השני שלי. באוזר היה השלישי, יושי הרביעי, זה היה החמישי שלי. האמיבו מריו שאני אוהב, מסדרת סופר מריו. לואיג'י היה שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, עשירי, 11, 12 ו-13. אז הפעם 14 ו-15. כן, 15 אמיבואים, שזה צירוף מקרים, כן, אני בן 15 עכשיו. כן, הייתה לי יום הולדת ב-11 לאפריל, אז נתחיל עם סוניק. כן. אנבוקסינג עם יארין עדיין קיים ב-2024. אני עדיין פה אפילו ב-2024. אנבוקסינג עם יארין ב-2024. אז כן. וואלה, סוניק. הופה, הוא נראה טוב. סוניק נראה טוב. וואו. סוניק אשכרה נראה טוב. אוקיי, אני לא יודע איפה לשים אותו. בסדר, סוניק. אתה יכול להיות כאן. וואו. ועכשיו דונקי קונג. דונקי קונג, יש לו משחק משלו והוא גם במריו, ואני אוהב אותו יותר מסוניק. ברור, במריו. אוקיי, הנה, נפתח. טוב, כמעט בדה בנג. וואו. אוקיי, אחלה. כאן יהיה דונקי קונג החדש שלנו. עכשיו יש לי שתי דונקי קונגים. כן, וסוניק. כן, אז מצטער שהסרטון היה קצר, זה היה הסרטון. אם נהניתם לראות אותי פותח את האמיבואים האלה, תנו לייק. אל תשכחו להירשם לערוץ ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.